מאז שאני זוכרת את עצמי, הייתי מגמגמת. הזיכרון הראשון שלי על הגמגום הוא מילדות. דיברתי אז עם הגננת ופתאום הרגשתי שהמילה נתקעה לי בגרון. באותו רגע אני הרגשתי שאני כן יכולה להמשיך, אבל הגננת פתאום עצרה אותי ואמרה לי, תעצרי, תנשמי ואז תמשיכי. יותר מאוחר קראתי שלא אומרים דברים כאלו לילדים מכיוון שהם בעצמם לא מודעים לגמגום והוא היה יכול לעבור לבד. בבית ספר שלחו אותי לקלינאי תקשורת. הקלינאי תקשורת שלח אותי לעוד קלינאית תקשורת לטיפול ואמר לי שאם אני רוצה להיפטר מהגמגום אני צריכה פשוט לקרוא. אבל הקלינאי תקשורת בעצמו היה מגמגם. מאז הבנתי שאני לא אצליח להתפטר מזה לעולם. לפני כ5 שנים קניתי תוכי. כל יום קראתי לו כמה קטעים מהספר של איזה 20 דקות כדי שהוא לא ירגיש לבד. ואחרי כמה שבועות הקרובים שמו לב שהתחלתי לגמגם הרבה פחות. אחרי כמה חודשים קניתי לו בת זוג והפסקתי עם הקריאות ואז הכל חזר. כשהייתי קטנה תמיד חלמתי לשיר, כי כששרים לא מגמגמים. Опустела без тебя земля, как мне несколько часов прожить. Так же падала листва в садах, и куда-то все спешат такси, только пусто на земле, одной без тебя, а ты летишь, и тебе дают звезды свою нежность.